מתן אלוהים. אז אני אסביר לכם. יש צורה ומהות. טוב, טוב, תסתכלו. כשאנחנו לוקחים טקסט ואנחנו מנתחים אותו בצורה, אנחנו בעצם מתחילים לנתח את המילים, המילה הזאת, המשמעות הזאת, המילה הזאת וכו' וכו'. אבל מה המשמעות של ניתוח טקסט? המשמעות של ניתוח טקסט זה בעצם לקחת צורות ולזהות את המחויבים שיש בצורות. לעשות הפרדה בין מהות לצורה, לעשות הפרדה בין סיבה לתוצאה. לעשות הפרדה בין כל הדברים האלה. זאת אומרת, ניתוח טקסט בשלמות הוא כאשר אתה מסוגל לקחת משפט, וכמו שיש לך, כמו שבבית ספר מלמדים אותך נושא, נשוא, מושא, תואר הפועל, תואר השם, תואר העצם, כל הדברים האלה, נכון? בעצם, מה נושא המשפט? מה התואר של הפועל? מה התואר השם? מה התואר הזה? מה את כל הדברים האלה? אתה צריך לקחת משפט ולנתח אותו. מה הדבר הכי מחויב? מה הדבר הכי אפשרי? מה הדבר, מה המהות של הדבר? מה הצורה של הדבר? וכולי וכולי. עכשיו, איך אתה מגיע למצב שאתה לוקח טקסט ואתה רואה את המחויבים שלו? אם אני אגיד לך, תיקח טקסט ותדרג לי, אני אתן לכם דוגמה. נגיד שפה פסקה, פסקה בפסקה הזאת נגיד שיש לי 100 מילים. אם אני אגיד לך, תיקח את כל ה-100 מילים האלה, קח אותם, תדרג לי אותם ברשימה, מהמילה הכי מחויבת למילה הכי אפשרית. לא יודע. אם אני אגיד לך, קח את כל המילים האלה, תדרג לי אותם בסדר של סיבה ותוצאה. לדוגמה, נגיד שהיה פעם מישהו ששאל אותי, תגיד לי, מה הסיבה של מה? הרצון לשרוד זה הסיבה של הרצון להרגיש טוב, הרצון להרגיש טוב זה הסיבה של הרצון לשרוד. לא ידע בן אדם את התשובה לשאלה. עכשיו, אם אתה, אני אומר לך, תיקח את כל המילים האלה, תדרג לי אותם בסדר של סיבה תוצאה, ותשים את זה לפי קבוצות, קבוצה כזאת, קבוצה כזאת, קבוצה כזאת, הקבוצה הזאת משפיעה על קבוצת המילים הזאת, משפיעה על הקבוצה הזאת וכו' וכו'. גם כן לא יודע. יפה. זה נקרא סדר סיבה תוצאה. עכשיו, דבר נוסף, אני אקח את כל המילים שבטקסט ותסדר לי אותם לפי מהות וצורה. מהמהות עד הצורה. עכשיו שימו לב למשהו מעניין. להגיד תסדר לי את זה ממהות לצורה, זה בדיוק כמו להגיד תסדר לי את זה ממחויב לאפשרי, זה בדיוק כמו להגיד תסדר לי את זה מסיבה לתוצאה, זה בדיוק אותו דבר. בדיוק אותו דבר. עכשיו אני אומר לך משהו מעניין. עכשיו קודם כל ככה, ברגע שאתה לוקח טקסט ואתה מנתח אותו, המוח שלך בבוא הזמן מתחיל לשים לב למהות של המשפט, לצורה של המשפט, ואתה נגיד, לא היית פה לדוגמה נגיד אתמול, כשהסברנו על הקטע שיש לנו שתי מילים שאתה הופך את זה במדרגים מסוימים, במחויב, לאפשרי, ליותר אפשרי, יותר אפשרי, יותר אפשרי, כל מיני ניואנסים דקים בטקסט שהופכים את משמעות המילה מאפשרי למחויב בסקאלה מסוימת, זה לא רק זה מחויב, זה אפשרי, זה במדרג מסוים. אוקיי, עכשיו, הרעיון אומר, מה זה נקרא לראות את אלוהים? מה זה לראות את אלוהים? לראות את המהות של הדברים, לראות את הסיבה של הדברים, לראות את המחויב של הדברים. עכשיו, אם אתה רוצה לראות את אלוהים, אתה צריך לא רק להאמין שיש מחויב ראשון, אתה צריך לראות את ההשתלשלות של הדברים מהמחויב הראשון עד הצורה הסופית. לראות את אלוהים פירושו, שיש לך צורה, בדרך הצורה אתה נכנס פנימה, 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 עד שהגעת למהות הראשונה. אתה רואה רצף של סיבה תוצאה, אתה נכנס פנימה, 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 עד שהגעת לסיבה הראשונה, עד שהגעת למהות הראשונה. אוקיי? עכשיו, התרגול, אחת הדרכים לתרגל את הקטע של ההסתכלות הפנימית על דברים, היא דרך ניתוח טקסט. אתה לוקח טקסט, אתה מתחיל לחקור את המילים, אבל המחקר שאנחנו עושים למילים, אם אנחנו היינו עושים אותו יותר מעמיק או בטרמינולוגיה אחרת, היינו מתחילים להגיד, רגע, מה המילה המחויבת פה? מה המילה האפשרית פה? מה המילה שהיא מהות? מה המילה שהיא צורה? מה מהווה את מה? נגיד, כשאתה לוקח נגיד משפט, לדוגמה, אתה מציג ללקוח מוצר כלשהו. מה המחויב? המחויב שאתה מציג ללקוח. האם, נגיד, מוצר כלשהו, כלשהו זה אפשרי, ומוצר זה מחויב. נגיד, אתה מציג ללקוח, כאילו, נגיד, יש פה כמה מחויבים, כמה מהויות, כמה צורות. בכל מקרה, מה שאני מנסה לומר, שהמטרה של ניתוח טקסטים הוא אחת, המטרות של ניתוח טקסטים היא לאפשר לך לראות את אלוהים. כי אם אתה לוקח טקסט, וכל הטקסט נראה לך ככה, כשכבה אחת, אז אתה לא יכול לראות את אלוהים. אתה אומר, אז אהבתי, זה לא מעניין אותי מה כתוב פה. ואז אתה אומר, לא מעניין אותי מה כתוב פה, גם לא מעניין אותי מה שבטלוויזיה, לא מעניין אותי מה קורה בחיים, ואז אני כבר רוצה למות, אבל אני מפחד למות, ואז אני אשאר לחיות ואני סובל, אוקיי? אבל הרעיון זה לקחת טקסט ולהתחיל לנתח אותו, מילים, משמעויות וכו' וכו', עד
שאתה מתחיל, עד שאתה, עד שבמוח שלך אתה כאילו רואה את, את הפסקה, אתה רואה את המשפט, אבל אתה לא רואה אותו רק כמשפט, כרעיון, אתה רואה את הרעיון הזה מסודר במהות וצורה. אוקיי, יש ואין, ועל זה ביססו לנו טוב ורע, על זה ביססו לנו את האני ביחס ללא אני, על זה ביססו לנו כל מיני מהלכים עד שהגענו לאוטפוט הסופי. והמטרה הסופית, למי שרוצה להיות אלוהים, לראות את אלוהים או מה שזה לא יהיה, המטרה הסופית של ניתוח הטקסטים היא, אתה תנתח את הטקסט, ואתה בעצם מול עיניך תראה כמו מטריקס, כמו שבמטריקס אתה כאילו ראית שהכל, אתה רואה שהכל זה מספרים, אתה כאילו רואה אנשים רק כל מיני מספרים, אתה כאילו צריך להגיע למצב שכשאתה קורא טקסט, אתה לא רואה את הטקסט רק את הצורה של הטקסט, אתה כאילו רואה את הטקסט בצורה כמו במטריקס כזה, אתה כאילו רואה את זה בצורה של מחויבים, מהויות, צורות, סיבה, תוצאה, כל מיני, אתה כאילו רואה את זה, אתה בכלל רואה משהו אחר, ודרך זה אתה נכנס פנימה בתוך המנהרה עד שאתה מגיע למהות של האין הבדל, או למה שזה לא יהיה. זאת אומרת, המטרה של לימוד הטקסט היא להפוך את הטקסט עבורך מסיפור שטוח ל... אני אספר לך עכשיו איך עושים ככה וככה, למשפט פנימי יותר. אוקיי, בוא נראה איפה התעוררה בי חוויית הזמן. איפה התעוררה בי חוויית הרצון? איפה התעוררה בי הפרדה של יש ואין יותר? איפה התעוררה חוויית של יש ואין פחות? איפה התעוררה בי חוויית האחדות? איפה התעוררה חוויית הנפרדות? ודרך זה, דרך הניתוח של הטקסט, בסופו של דבר, אם אתה עושה את זה טוב, אתה אמור לדעת להסביר את הטקסט עד האין הבדל בין יש להם. כאילו, את כל המדרג של הדברים. מה אתה הבנת? כי אתה הבנת, אז תסביר לנו, מה הבנת? הבנתי שאחד הדרכים לראות את אלוהים ולקחת טקסט שהוא בהתחלה נראה לנו כשכבה אחת או כמספר סיפור, ועל ידי ניתוח הטקסט, על ידי ניתוח של מהות וצורה, אפשרי, מחויב וכו' וכו', על ידי כך אנחנו נתחיל לשים לב להבדלים מהותיים של בין יש לאין לדוגמה, בין... לקחת את הטקסט ולסדר אותו לפי מחויב ואפשרי, לפי מהות וצורה, לפי סיבה ותוצאה. איזה מושגים יש לנו? לפי יתרון וחיסרון, לפי הפרדה של... לפי אחדות ונפרדות. טוב, ורע, כל מה שקורה עוזרת. גם החוויה שאנחנו מקבלים, התוספת שראיתי, גם החוויה שאנחנו מקבלים מהטקסט, איפה כאן אני רואה, יש יותר יש ואין, איפה כאן אני רואה... איפה שכבת נפרדו גדולה יותר, זמן, אבל... זמן. יפה, עכשיו אם אני אגיד לך, תיקח את הטקסט הזה, ותדרג לי אותו לפי מחויב ואפשרי, אתה יודע לעשות את זה? אתה לא יודע. האם אתה מבין שאם אתה תדרג אותו לפי מחויב ואפשרי, אתה בעצם תגיע למחויב הראשון שהוא אלוהים? כן, זה הגיוני. אבל איך, איך אני אקח בן אדם מהרחוב ואגיד לו, תקשיב, אתה רואה את הטקסט הזה, אתה רואה את המהות שלו, אתה רואה את הצורה שלו, אתה רואה את הלבושים שלו, אתה רואה את הפנימיות, אתה רואה את החיצוניות. לא רואה, אוקיי, אתה אומר, אוקיי, אתה שם לב למילה כדי. מה קורה שהמילה כדי? סיבה תוצאה. אוקיי, המילה ו זה לא סיבה תוצאה, זה יחידה אחת. זאת אומרת שבמילה כדי בעצם עשו לנו נפרדות בין הסיבה לתוצאה. המילה ו לא עשו נפרדות, עשו אחדות, זה יחידה אחת. לדוגמה, במילה כדי זה בעצם מהות וצורה, כדי זה המהות, מה שהיה לפני זה הצורה. אבל מחויב אפשרי, הכדי הוא המחויב, מה שהיה לפניו זה אפשרי. אבל במשפט הראשון הוא כולו נאמר כמחויב ואפשרי ביחד לדוגמה. עכשיו, כל הדברים האלה, כדי להרגיל את המוח, אז מתחילים בשים לב המילה ככה, שים לב המילה דרה. בוא נגיד לדוגמה, נגיד משפט אחד אומרים לך תשקר, שזה נקרא מחויב, משפט אחר אומרים לך, תמציא משהו. זה אפשר, זה לבוש, מה המהות? ששיקרת. איך הלבישו לך את זה? תמציא משהו, מהות וצורה. מחויב ואפשרי. פה אמרו לך מחויב, תשקר במחויב. אז אמרו לך תשקר במחויב, אנחנו צריכים, בגלל שאתה מזדעזע מהנפרדות שלך, כי זה מחויב, אמרו לך, לא, עזוב, כדי, סיבה. אבל שם אמרו לך, תמציא, אלבישו את זה בלבוש, בגלל שתמציאו את זה בלבוש, אז אתה פחות בקונפליקט, אז אפשר...